הסלמה מסוכנת בפעולות הטרור נגד כוחותינו. אמש מספר מחבלים תכננו על פי החשד לבצע פיגוע תופת ולפוצץ מכונית עמוסה בחומרי נפץ ובלוני גז על עמדת צהל בצפון השומרון סמוך ליישוב מבודותן. החשד המרכזי כרגע במערכת הביטחון הוא שאותה חוליית מחבלים ניסתה לייצר פיגוע ראווה גדול נגד העמדה באמצעות דרדור המכונית לעברה והפעלת מטעני הנפץ בתוכה מרחוק. למרבה המזל, התוכנית השתבשה למחבלים בשל פיצוץ מוקדם ובכך נמנע אסון גדול. המלחמה בטרור נמשכת על ידי היחידות המובחרות ביותר של מערכת הביטחון. הבוקר, סמוך לשעה 8, כוח ימם נכנס בחשאי לוואדי ברוקין בסיוע משמר הגבול, סיירת חרוב ושבק, במטרה ללכוד את המחבל עת אבלבלי, שעל פי החשד ביצע מספר פיגועי ירי וקידם פיגועים משמעותיים נגד אזרחים וכוחותינו. לאחר שהכוח הקיף את ביתו, הוא נכנע ונלכד ללא הפעלת אש. בצאת הלוחמים מהשטח נורתה לעברם אש, הם השיבו לעבר מקורות הירי באש מדויקת, שכתוצאה ממנה חוסל מחבל אחד ונפצע נוסף. לכוחותינו שלום. נוסף לאזור ג'נין הבוקר, כוחותינו פעלו הלילה ביהודה, שומרון והביקה, ועצרו 9 מחבלים חשודים בביצוע פעולות טרור, כחלק מפעילות אינטנסיבית יומיומית בניסיון לבלום את גל הטרור, שעד כה רק מצליחה לצמצם אותו ולא למגר אותו לחלוטין.